Petri et Atris. Shema Likud Petri et Atris. Banim besmol, banot bimin, shtev valsim kadim. Had shtam shalosh, mishkal, mishkal. Sovev shtam shalosh, sikul, chiluf, litkarev, litrachek, tzad sheni, sibuv, shalem, litkarev, litrachek. Had kan, shalosh, arba, ve. Had shtam shalosh, mishkal, משקל, סיבוב, להמשיך סיכול חילוף, להתקרב, סיבוב צד שני, להתקרב, להתרחק והחלף מקום. שימו לב להחלפה. רגל, יד ימין, אנחנו מתקרבים, מתרחקים והיא עוברת תחת ידו הימנית של הבן, החלפת מקום לכל מההתחלה. מתחילת הריקוד. שלוש, ואחת, שתיים, שלוש, משקל, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, סיכול, חילוף, להתקרב, להתרחק, סיבוב, קצת שני, להתקרב, להתרחק, החלף, מקום. ולס קדימה, אחת, שתיים, סובב, סובב. הבן מלווה אותה בשתי פסיעות. שימו לב, ולס קדימה, ולס אחור, אחת, שתיים. הבת עושה שתי סיבובים, הבן מלווה אותה בשתי פסיעות. רק החלק הזה, שלוש, ואחת, שתיים, סובב, סובב. ושוב החלק הזה, אחת, שתיים, וביחד לאט. זה לא ולס, זה מין צעד לחץ, אבל איטי מאוד. שימו לב לכל החלק. אחת, שתיים, סובב, פעם אחת סיבוב. ופעם אחת, אחת, שתיים. עד כאן. שלוש, מחלק ב', שלוש, ארבע, ווואלס, פתוח, סובב, שני סיבובים, ווואלס ביחד, הכל מההתחלה, ואחת, שתיים, שלוש, משקל, מתפרד בסיבוב, סיכול חילוף, להתקרב אל הבת, להתרחק, לחזור לסיבוב, להתקרב, להתרחק, החלף, מקום. אחת, ושתיים, שני סיבובים, אחת ושתיים, יחד, יחד. זה כל הריקוד.